אבל אנחנו נפתח עם תכשיטים. בוקר טוב, יעל פלק. בוקר טוב. יולה. נכון. זה הכינוי שלך. בדיוק. ויש לך טכניקה מיוחדת, שבה בעצם את יוצרת את התכשיטים. אז שקודם נדבר על התכשיטים או על הטכניקה? התכשיטים לא קיימים בלי הטכניקה, אז כן, נתחיל אז עם הטכניקה. אז בואי נתחיל מהטכניקה. זה איזושהי טכניקה מאוד עתיקה, שאני גיליתי שהיא כנראה המקור שלה באזור האגמים בקנדה. כאילו, עשו את זה כנראה לפני יותר מ-100 שנה כבר עם חוטי דייג ועם הוקס כאלה של, של דייג, של קרסים של דייג. עכשיו, איך אני יודעת את זה? כי אני מעצבת תעשייתית במקור, ובאמת מה שמשך אותי זה הטכניקה. אבל, והתחלתי לעשות תכשיטים וכל מיני תכשיטים לבית, שתכף אני אראה לכם אולי קצת יותר. ואנשים נורא נורא מכל העולם נורא שאלו מה זה, מה זה הטכניקה הזאת, ואני מנסה להסביר. זה לא קרושה, זה לא סריגה, זה לא שום דבר שאתם מכירים, איך אני אראה לכם מה זה, וזה נורא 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 עניין אנשים. אז התחלתי להסריט סרטים ולכתוב ממש דפי הוראות, כאילו שלב אחרי שלב, אין לכל הפריטים שלי, כי אני מעצבת יותר מהר ממה שאני כותבת, אבל יש סרטים שממש מראים לאנשים איך הדברים נעשים, כשהמטרה היא לא רק לשתף אותם בעשייה, אלא שהם יוכלו לעשות בעצמם. אני מעצבת... ככה, את כל הידע שלך כן. את מעבירה הלאה? את לא יודעת איזה מרגש זה. אני למשל, יש את אחר כך, אולי נראה את הרימונים. אני מעצבת משהו במקום אחד קטן, שכוח אל בקצה העולם, נכון? אנחנו מדינת ישראל. ואנשים בהוואי, באלסקה, באיים נידחים, מקבלים ערכה עם דיסקים, עם חוטים, עם אז כל. אז בעצם את עושה גם בית ספר אינטרנטי לגמרי. עולמי. נכון, בדיוק. אז בואי תעשי לנו כאן שיעור. אני הבאתי, קודם כל הבאתי להראות לכם איך לראות הערכות. כן, אז בואי תחזיקי בהם... את זה בלי להזיז ואנחנו נצלם את זה. אוקיי. אנחנו רואים פה חוטים דקים בשלל צבעים, ומה זה מסרגה? יש לנו פה מסרגת קרושה. כן. שמי שסורגת כיפות תזהה אותה, כי זה פשוט המסרגה הכי קטנה שיש, כאילו 0.6. יש כאן דיסקים. כן, את הדיסקים עם ההסבר. סרטי, שיש עליהם סרטי וידאו וגם קבצים שאפשר להדפיס. יש כאן גם סט של כלים, שזה, כן. אמרתי שאני מעצבת תעשייתית, לא יכולתי להתאפק. פיתחתי סט של נולים, שהוא מיוחד לשיטה, לשיטה שלי, ומקל על אנשים. אני כל הזמן, בגלל שאני כל הזמן עוסקת בהוראה הזאת, אז אני רואה מה עוד צריך לפתח, ורשימת המוצרים שבתור הולכת וגדלה. אוקיי, אז אנשים מקבלים... זה בעצם הסט לרימונים, נכון? זה סט לתכשיטים כללי, זה ממש ערכה, ממש סדנה ביתית. לא, אבל הכלים. הכלים... הכלי הוא לרימונים? כל גודל הולך לפריטים אחרים, הגודל הזה הוא באמת לרימונים. יש גודל יותר קטן שהוא נגיד לצמידים, שהצמיד שאני לובשת, יש גודל עוד יותר קטן, הגילים שאני יונדת. כאילו הגודל משתנה לפי הפריט. אז לפי הגודל הפריט. כן קובע. כן. אוקיי, אז בואי נראה איך אנחנו עובדים עם זה. והנה, למשל, יש כאן, זה נראה מין יריעה כזאת, אני אספר לכם רק שזה התחיל בתור גליל, אוקיי? זה יהפוך להיות צמיד, לא כמו זה, צמיד כזה מפואר וזה. ככה זה נראה בערך באמצע העבודה, אחרי שגמרתי את הסריגה העיקרית, נשארו לי זנבות, ואני לא יודעת אם אתם יכולים להתקרב ולראות. בהחלט שאנחנו, אז... אנחנו כבר התקרבנו. התקרבתם. כן, אז... אנחנו מאוד קרובים אלייך עכשיו. אז אני פשוט סורגת עכשיו מה שבין השאר יפה בשיטה הזאת, שאין פה שום מאמץ. זה שלב, זה רגוע, אני הולכת עם זה. יש פה מאמץ נפשי, אני חושבת שאני אגיע לאשפוז אם אני אעשה כזה דבר. את לא יודעת כמה זה מרגיע. פה דיברה מישהי על תרפיה ועל מדיטציה, בגלל שזה רפיטטיבי, בגלל שאין פה שום מאמץ. תכף תגיד, אני יושבת רואה טלוויזיה וסורגת. בדיוק. שלא לדבר על, אני מלווה את הבת שלי לטורניר בדמינטון, ויושבת וסורגת ביציע. כאילו, זה משהו שאפשר לקחת איתו, אותו, זה תחביב נורא כיפי, כי לוקחים אותו לכל מקום, כל מה שצריך, זה גם מה שמאפשר בקלות להפיץ את זה, כאילו, לאנשים אחרים בעולם, כי בעצם כל מה שצריך זה דברים שאפשר למצוא בכל מקום, מסרגת קורשי הכי קטנה. והחוטים האלה, חוטים, אבל זה משהו מיוחד, איזה חוטים לא, אלה? איזה חוטי נחושת בעובי של 0.3 מילימטר, זה משהו מאוד סטנדרטי, שיש אותו בכל בכל העולם. בכל חנויות פנאי? כל חנויות הפנאי, יש מקומות שיש יותר צבעים, פחות צבעים, אני בגלל זה מחזיקה אצלי צבעים, כי אצלי באמת יש הכי הרבה, אבל בעיקרון זה משהו באמת כיפי וזמין. בואי נראה קצת תמונות של יצירות שלך, מה אנחנו רואים כאן.
אנחנו רואים מגילי קליפס, ראינו, אנחנו רואים עכשיו מנורות. אני אמרתי שאני עושה תכשיטים, תכשיטים גם לבית. לא רק לנשים, ראינו שרשרת, אנחנו רואים עכשיו צמיד שכבות. הכל בעצם זו אותה טכניקה, ברגע שאני יודעת לסרוג את התח הספציפי הזה, אני יכולה לעשות איתו כל דבר? כן. או שיש כמה סוגי תחים? תראי, כמו כל דבר, יש משהו בסיסי אחד, שאותו... איזה יופי. כן, זה האגסים. יש תח בסיסי, שמפה צריך להמשיך עם הדמיון, זאת אומרת, לא מספיק לדעת את התח הבסיסי הזה, אלא איזה מניפולציות אפשר לעשות איתו. לחבר, להפרק, לקפל ככה, לקפל ככה, ובגלל זה... זה לא נגמר, אני ממשיכה להוציא כל הזמן דגמים חדשים, כי ברגע שאתה עושה משהו, אז נולד מזה, אם אתה יציר, אז נולד מזה משהו חזק, חדש. זה נשאר חזק, אני לא מצליחה לגעת בזה, אבל זאת אומרת, אני לא יכולה כן, לא להגיע לזה, כי אני מחוברת למיקרופון. Okay. אבל נגיד לך על השרשרת, יש את הגולגולים כן, האלה. כן. הם נמאחים? תראי. זה קסם. יש משהו שהוא, עוד פעם, בגלל, אני מכירה את זה מהתוכנות להתממד שאני עובדת עליהם בתור מצוות העשייתית, מבנים כאורים, מבנים מקבלים כוח, אוקיי? הדברים השטוחים הם רכים, הצמידים, הדברים האלה הם רכים כי אני מותחת אותם, ובגלל שאין פה קשירות, אלא הכל מחובר, אז זה מקבל רוח טקסטילי. אז כאן בעצם החוט מגיע לשיא המתח שלו, ואז הוא... מקבל מתח והוא נשאר שם. אותו דבר הרימונים, איך הם מחזיקים ככה? זאת אומרת, הם בעיקרון היו צריכים לנשור כמו משהו טקסטילי. וזה לא נקרע, לא נשבר? לא, כלומר, לא. אחרי שזה מוכן, אני תמיד צוחקת, אני אומרת, תכשיט מזכוכית או מקרמיקה נופל ונשבר, ההיל נופל נשבר, מחוט לא, הוא יכול קצת להימאך, אז מסדרים אותו, אבל בתוך כדי עבודה יש פתרונות לכל דבר, למרות שאין כמעט. איך אצלך הכל בקליל, כשאת עובדת על תכשיט, אני מתארת לעצמי שמי שלומד, במיוחד בהתחלה, יש טעויות. כן. בטח, מה, אנחנו בני אדם. אבל החוט מקבל את ה... הוא מקבל כבר את הכיפוף המסוים. איך חוזרים אחורה? רואים שאת מבינה במתכת ומבינה בחוטים, זה נכון, למתכת יש זיכרון, וברגע שהיא התכופפה פעם אחת, אז היא זוכרת שהיא הייתה שם, ובגלל זה אני תמיד אומרת לתלמידים שלי, לא פורמים, ממשיכים, סורגים. פריט ראשון לא יצא הכי מדהים, הפריט הבא יצא מדהים, וגם יש כאן משהו נורא מעניין, שוב, בגלל שהתפרים הם פתוחים, שאין כאן קשירות, אז הדברים מתאימים את עצמם. זאת אומרת שיש הרבה הרבה מקום, אני לא בן אדם פדנט, ואני לא אוהבת דברים נורא מסודרים ומדויקים וזה, אני אוהבת שדברים יש להם את החיות שלהם ושהם זורמים. ואני תמיד אומרת להם, אחר כך אנחנו נסתדר את זה. למשל, אני לא חושבת שהבאתי פה איתי, אבל יש שרשראות צינור. הן נראות בהתחלה, התלמידים לא מאמינים לי שזה יצא יפה. זה נראה מין איזה צינור, כאילו, אפילו קצת חי. אבל מעבירים את זה דרך הקרש הזה. מה זה הקרש למשל, הזה? זה קרש משיכה. הוא מרדד? משהו, בדיוק. הוא... זה משהו שמוכר לתכשיטנים, להם יש את זה ממתחות קשות, כי צריך להעביר... לא, מתחת קשה, בדיוק, שמים את זה ב... זה עומד, ניצב, זה לא... זה. אז לא... ואת נוזרת עם הרגל בשביל... אז זאת הגרסה. א' היא קלה, היא יפה, היא נעימה, והיא מתאימה לחוטן לשרשראות צינור. ואז אנחנו מעבירים את זה, וזה, אני תמיד אומרת, זה החלק, זה קסם בעיניי. כאילו, איך הדבר המעוות קצת הזה? פתאום מקבל את ה... מקבל צורה. את מה שהוא צריך. כן. ואת כל זה גילית לבד, אוטודידקטית... כמעט. וממציאה. כמעט, כמעט. גרתי בשוויץ, המזל הביא אותי לגור בשוויץ שנתיים, במקום מקסים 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 על אגם ז'נבה, והלכתי, השתעממתי איזה שנה, גידלתי את הילדים, לקחתי בבית ספר, החזרתי מה שלא עשיתי אף פעם בחיים, לא לפני, לא אחרי. והלכתי לעשות סדנה קצרה של תכשיטים, כי כל החיים, למרות שאני מעצבת, רציתי לעשות תכשיטים. חזרתי בסוף היום הראשון, אמרתי לבעלי, אני מאוהבת. מאוהבת, כאילו, איפה זה היה הדבר הזה כל החיים שלי? שם למדתי לשעה, רק את התח, ועוד 20 טכניקות. ומשם לקחתי את זה. ומשהו שם הרגשתי שיש לי, שנפתח לי משהו. יעל פל, שאלת מיליון הדולר, איך מגיעים אלייך? איך מקבלים את הערכה? כמה זה עולה? מה? הכי קל בעולם. אני ישות אינטרנטית. יש לי...
חנויות כמעט בכל שפה. לא, Wonder Woman, גם יש לה ילדים, גם יש לה בעל, גם עושה את התכשיטים האלה, יושבת מול הטלוויזיה וסורגת אותם, גם מצלמת לכם סרטוני הדרכה, גם נותנת לכם פידבק, וגם מתחזקת אתרי אינטרנט ואתרי מכירה, שזה עבודה בפני עצמה שאנשים מחזיקים. היה שווה מחזיקים. לבוא, כמה מחמור. תקשיבי את Wonder Woman. אין לי מילה אחרת להגדיר אותך. יעל, אז איך מגיעים אליי? yuladesign.com, זה האתר שלי, בעצי מישהו אוהב לקנות, יש לי חנות בשם יולה, במרמלדה הישראלית, יש שם את כל הערכות. אז יולה, אנחנו נמצא אותך, תודה רבה יעל, תודה רבה, שבאת, פשוט מהמם.